והמן בא למלך, והמלך אמר לו, תדע לך, בזכות העצה שנתת לי להרוג את ושתי, הגיעה אישה למלכות שאין כמוה בעולם. מדהימה, איזה אישה, איזה ענווה, איזה תענוג. תשמע, אני מגדל אותך. המלך מגדל את המן ואומר לו, אדוני, אתה בזכותך נכנסה אליי האישה הזאת, ולכן אותך אני אגדל. אני אעשה אותך גדול, אתה תהיה משנה למלך. איך שהמן נהיה משנה למלך? הרי הוא מזרע עמלק, ועמלק נקרא עם לק. זה עם שמוכן ללקק את הדם של עם ישראל בכל הזדמנות שיש. ולכן הוא בא למלך, עשה תואר ראשון ביהדות, למד את כל החגים של היהודים, והוא בא למלך ואומר לו, אדוני המלך, יש עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים, ואתה, אני אומר לך, זה עם משוגע. מלא אם היו אנשים נורמליים, בסדר, משוגעים לגמרי. אמר לו, איך אתה יודע שהם משוגעים? קודם כל, אדוני המלך, כל היום תלך לשכונה שלהם, תראה אותם מתכוננים לקפוץ לבריכה, ואף פעם לא קופצים. כל הזמן בכוננות, ויאמר, וידבר, ויקח, ויבוא, וימות, ויתקע, וישן, וישב. אתה לא יודע מה הולך איתם. כל הזמן, הופ, לא קופצים. כל הזמן נמצאים בכוננות. שכיבות צמיחה בעמידה כל היום. זה א', בית אדוני המלך, הם משדרים לאויב כל בוקר, מדברים עליך אצל האויב. איך אתה יודע? יש להם אנטנה. בבוקר הם שמים פה אנטנה GPS, אנטנה כזאת מרובעת. פה ביד יש להם בצד את המכשיר הקלטה. שני חוטים, שלילי וחיובי. וקבלים על היד. והכל תקוע בחשמל. וכדי שלא תראה שהם משדרים, הם שמים עליהם סמיכה. קוראים לזה תלית. אתה לא יודע כלום. מדברים. אתה לא יודע מה הם משדרים עליך, אדוני המלך. כל בוקר תבוא, תראה אותם שמה, ואם הם לא השלימו, לא עשו מספיק, יש להם אחרי צהריים גם כן, נכנסים לאיזה בית כנסת, ועוד פעם מדברים שמה. שמה זה כבר בלי משדרים. למה בבוקר כבר שידרו, בערב רק מדברים תוספות, תוספות. אדוני המלך, יש להם חגים משונים. יש להם איזה חג, הם קודם כל יוצאים מהבית. למה? אם תפגיז עם המטוסים, הם לא בבית. הם בחדר האטום. איך החדר האטום שלהם? קוראים לזה סוכה. שמים עלים למעלה, שתחשב שזה גינה, והם נמצאים בתוך הסוכה הזאת. ומה הם עושים שמה? מתכוננים למלחמה. יש לו רובה צ'כי, ארוך, הם קוראים לזה לולב. בצדדים יש להם מחסניות. 9 מילימטר וכל מיני כאלה כדורים בצדדים, ורימון ליתר ביטחון, אם יקרה משהו, זורקים. קוראים לזה אתרוג. וכל היום יורים, או שענה ונה, לכל הכיוונים, אדוני המלך. הם יורים. שאלתי פעם מרוקאי, מה אתם מכוונים על אולב לימינה, שמאלה, ישר? אמר, אני לא יודע מה אתם מכוונים, אני יש לי את הכוונות שלי. אני אומר, ריבונו של עולם, יש לי חובות מפה, וחובות מפה, וחובות מפה, ריבונו של עולם, קח את כל הבעלי חובות, עם החובות, שים אותם באדמה ונגמור עניין. תפנהום וזהו. ככה אני אומר. אמר לו, אדוני, זה חג משונה, 7 ימים הם עם הרובה הזה, תחליף רובה, שום דבר. כל הזמן עם המחסניות, והרימון מוכן ביד. אדוני המלך, יש להם חג, זה 7 ימים ככה. ויש להם חג, לא עליך, לא עליך. 7 ימים אוכלים קרקרים. יש להם את הקרקר העגול, כמו של אוסם, ויש להם את המרובעים. המרובעים, אתה תראו אותם עומדים בחבילות כמו דפים של כתב ברייל, של העברים. הביאו לי עבר אחד מצא, אמר, מי כתב את השטויות האלה? אומר, תראה, הם יושבים האנשים האלה, וכל היום, אתה יודע מה זה לאכול מצות? אדוני המלך, אם אין לך שיניים, אתה גמור. המצות עושים לך שיניים, מתקעים לך בחניכיים, למעלה, למטה, נהיה לך שיני אריה. ודווקא בחג הזה, הם עושים הגעלת כלים. ולא מה זה? אומר, לוקחים את הכלים הכי מגעילים, ומגעילים אותם עוד יותר, שורפים אותם לגמרי, ואוכלים בהם. משוגעים, לא מה אתה אומר? יש להם חגים משונים. יום אחד באתי, זרקו עליי מים. מה קרה? שבועות. חג המים, אמרו לי. אנשים משונים.
אדוני המלך, זה אנשים, אם אתה משאיר אותם, זה הפסד לממלכה, וכל היום ביניהם מדברים, כל מיני דיבורים, אתה לא שומע. באתי יום אחד, המלך רוצה שתעבדו. היום יום שבת. אני אחרי חמין. כל האוכל חמין חייב מיטה. חייב לישון במיטה. תראי בעליך אחרי חמין, לשבת. תראי אותו כמו אחד יושב על איזה גלגל ים. לא, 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 לא. העיניים שלו, שלא נדבר על העיניים שלו. כמו עבודה במעץ. יש כאלה מהאביבים שהבטריה נגמרה להם. אני אומר לכם, מיד אחרי חמין הוא מדדה לכיוון המיטה. הוא רואה את הקרית, מתחיל לשיר לה, כשם שאני רוקד כנגדך, כך הם ירקדו אחרים כנגדי להעירני, לא יוכלו לגע בי ולא ישלטו בי ולא יעשו שום רושם, תיפול עליהם. ברכת הלבנה אומר. והוא נופל על הקרית והוא נוחר, ושועיות עפות לו מהאף. אין עם מי לדבר. באתי אליהם, אומרים לי היום שבת. באתי ביום ראשון. אמרו לי, זה יום טוב שאחרי שבת. יש חגים אחרי שבת. באתי ביום שני, אמרו לי, זה יום טוב יומיים. זה יום טוב שתי ימים טובים. באתי ביום שלישי, אמרו לי, זה יום טוב של גלויות. באתי יום רביעי, אמרו לי, זה איסרו חג. באתי יום חמישי, אומרים, תכוננים לשבת עכשיו. מה קרה לך? לך תדבר איתם. כל הזמן מתכוננים.